הנקודתי החשוב שלנו זה שירות לקוחות, אז חשוב מאוד שנציג יהיה סבלני, ורבלי, שירותי. מחפשים עובדים מהבית למגוון משרות, אנחנו גם מתנהלים באופן הגיוס לעבודות מהבית, והמשרות שלנו הן די גמישות. קודם כל, תראה את המקום ותראה את הנוף. החברה היא חברה מדהימה. אני באופן אישי עזבתי חברה כדי לבוא לעבוד פה. יש פה דנ"א ארגוני שהוא מדהים. יש פה אנשים יוצאים מן הכלל, איכותיים מאוד. יש פה אווירה מדהימה. אנחנו מטפחים את ההון האנושי. אנחנו דואגים ממש להשקיע בעובדים שלנו. המשרדים עצמם מאוד מרווחים, מאוד נוח לקיים פה גם ישיבות, גם פגישות עבודה בצורה שהיא מאוד מכבדת, מאוד מאפשרת גם חשיבה. ככה המקום שהוא נותן לך, מקום מאוד מרווח ומאוד פתוח, נותן לך גם להיות הרבה יותר פרודקטיבי ברמת העבודה.